שלום שוב, כאן רני קלדרון, המנהל המוזיקלי של הסימפונית הישראלית באר שבע, ואנחנו עם עוד סרטון של המוזות לא שותקות. בימים הקשים שעוברים עלינו, אנחנו שולחים תנחומים לכל מי שאיבד את יקיריו, מאחלים הצלחה ושלום לצבא שלנו, החלמה מהירה לפצועים ושיבה מיידית ובטוחה של כל השבויים והנעדרים. היום יש לנו קטע שונה לגמרי. אם בשני הסרטונים הקודמים היו לנו קטעים מאת שוברט ומנדלסון, מלחינים רומנטיים מהמאה ה-19, היום מלחין בשם אסטור פיאצולה, ארגנטינאי מהמאה ה-20, לא כל כך רחוק מאיתנו, מלחין שהתפרסם מאוד בזכות השילוב שהוא עשה לטנגו ולמוזיקה הקלאסית, והקטע שנשמע היום נקרא טנגו אתיוד. אתיוד זה בעצם תרגיל טכני, ואתם תראו שזה קטע אכן קשה מאוד. פיאצולה כתב את הטנגו אתיודים שלו, 6 במספר, לחליל, אבל הם מנוגנים גם הרבה בכינור, כמו שתשמעו היום, בנגינתה של אנה דניסובה, כנרת מן התזמורת שלנו, הסימפונית הישראלית באר שבע. והקטע הזה, גם הוא, כמו הקטעים הקודמים, בנוי בצורה של 3 חלקים, א' ב' א', אלא שהפעם האלף הוא מאוד מאוד קצבי ודינמי, ודווקא הבית הוא קטע יותר רגוע. אז הפעם הייתי רוצה, בגלל זה שאנחנו בארגנטינה ועם הטנגו, לדבר איתכם רגע על קצב. שימו לב למה שפיאצולה עושה ולמה שהטנגו עושה במקצבים. יש לנו ביחידה אחת של קצב בעצם 8 צלילים. טה, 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 טה. 8. אנחנו יכולים לחלק את זה בכל מיני צורות. הצורה הכי טבעית, לחלק אותם לזוגות. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 4 כפול 2, יוצא לנו 8. אז בדרך כלל במוזיקה, אם יש לנו קבוצה של 8 צלילים, אנחנו שומעים טה, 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 טה. 4 כפול 2. בטנגו זה עובד אחרת. אנחנו מחלקים 3, 3, 2. איך זה נשמע? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. מקצב אחר לגמרי, במקום טה, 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 יוצא לי טה, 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 טה. אם אני עושה את זה מהר, אז במקום טה, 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 שכולם היו שווים, 4 כפול 2, יוצא לי טה, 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 טה. אז זה 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. אתם שמים לב שהשניים הראשונים יותר שמנים, והאחרון רזה יותר. יאטה, טה, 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 טה. וכדי שתשימו לב איך זה נשמע ביצירה שלנו, ביקשתי מאנה שתנגן אותה קצת יותר לאט בהתחלה, במקצב הכאילו לא נכון, טה, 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 שווה, ואחר כך במקצב הנכון, טה, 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 טה. בואו נשמע. אני מקווה שהצלחתם לשים לב להבדל בין המקצב המרובע הזה של טה, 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 למקצב היותר חושני של הטנגו, יאטה, טה, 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 טה. בואו נשמע עוד דוגמה מאותה יצירה בנגינתה של אנה דניסובה. אז אוקיי, יש לנו מקצב של טנגו, אבל פיאצולה קרא לזה טנגו אתיוד. זאת אומרת, יש כאן גם אלמנט של אתיוד. שוב, אני אומר, אתיוד זאת מילה צרפתית, שלמעשה קשורה למילה האנגלית study, ללמוד. אתיוד זה פשוט
תרגיל, אבל לא סתם תרגיל, אלא תרגיל בטכניקה. ואתם תראו שהיצירה הזאת היא יצירה מאוד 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 טכנית מבחינת הנגינה, יש ריצות למעלה, למטה, מה שאנחנו קוראים פסאז'ים מאוד מאוד מהירים, והנה תקשיבו לעוד קטע קטן מתוך הטנגו אתיוד השלישי הזה של פיאצולה, שממחיש שלא רק מדובר בטנגו, אלא גם באתיוד. טוב, אתם זוכרים שאמרנו שרוב הקטעים במוזיקה קלאסית הם א' ב' א', גם כאן, כפי שאמרתי בפתיח, עם ההבדל שהפעם האלף הוא קצבי, ית, תת, תת, ודווקא הב' יותר שירתי, יותר עדין, יותר איטי גם. אז בואו נקשיב לרגע, אחרי שיש לנו באוזן קצת מהקצב הזה של הטנגו, טה, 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 שמלווה אותנו, והריצות של האתיודים, בואו נשמע קצת מתוך החלק האמצעי, שהוא חלק איטי, שקט, ומה שנקרא במוזיקה לירי. עכשיו אני רוצה שנקשיב שוב בדיוק לאותו החלק האמצעי הזה, הלירי, ושימו לב לדבר מעניין. אתם זוכרים שניגנתי בפסנתר את היצירה של שוברט בסרטון הראשון, אמרתי, הפסנתר הוא בעצם במקום תזמורת. יש 10 אצבעות לפסנתרן, יש את כל הקלידים על הפסנתר, והוא יכול להחליף תזמורת. רוב הכלים לא יכולים לעשות את זה. כינור הוא כלי שבעצם מנגן בדרך כלל צליל אחד, בו זמנית הוא יכול מדי פעם לנגן 2 או 3, אבל זה די נדיר. עם זאת, יש שיטה שבה הכינור וכלים אחרים, שהם כלים, נקרא לזה חד-קוליים, יכולים לדמות מצב של 2 קולות. איך עושים את זה? מנגנים משהו גבוה ומשהו נמוך. משהו גבוה ומשהו נמוך. ואז התוצאה היא שהאוזן מתחילה לחשוב שהחלק העליון זה קול אחד, והחלק התחתון זה קול אחר. אז בואו תקשיבו לקטע, אותו קטע ששמענו עכשיו, שהוא בעצם חלק הבית של הטנגו אתיוד הזה של פיאצולה, ושימו לב איך יש מנגינה למעלה ותשובה למטה. מנגינה למעלה ותשובה למטה, והאפקט הוא כאילו לא יש לנו כינור אחד, אלא יש לנו 2 כינורות. פיאצולה כתב את הסט הזה של הטנגו אתיודים ב-1987, ממש לא לפני הרבה זמן, והן יצירות מאוד מאוד אהובות. כפי שאמרתי, במקור הוא כתב אותן לחליל, סולו, חליל לבד. כנרים מנגנים את זה הרבה, ויש עיבודים לכל מיני כלים אחרים. בעצם הרבה נגנים אומרים שלמרות זה שזה כתוב לחליל או לכינור, התחושה היא כאילו צריך לנגן את זה על בנדונאון, שזה כלי שדומה לאקורדיון, שהוא הכלי הטיפוסי של הטנגו, וזה היה גם הכלי של פיאצולה. בתחושה, איכשהו התחושה של הנגינה על הכלי המאוד מאוד טיפוסי הזה, היא זאת שצריכה ללוות את הנגן, למרות שהוא מנגן על כלי אחר. אז בואו נשמע
את כל הטנגו אתיוד הזה של פיאצולה, עם המקצב המיוחד 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, והאופי האתיודי הווירטואוזי שלו, בנגינתה של אנה דניסובה. להתראות ושיהיו לנו ימים שקטים ביותר.